איזה מזג אוויר בחוץ, וכל מה שאני חושבת עליו זה בא לי מרק. בא לי להגיע הביתה, לשים פיג'מה, ולמרות שיש לי פיג'מה מתחת לבגדים, כן, ולאכול מרק. לשתות מרק. טוב, אז אני עם הבריטון עכשיו, כן, אז לא להיבהל, ואני רוצה לראות לכם דגם מטרף, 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 שהגיע עכשיו לעונת השמחות, ויש אותו בכסף ובמין שמנת מוזהבת, אבל רגע אני רוצה לראות לכם אותו קודם כל. בפודרה, תראו איזה מטרף. תראו. עכשיו זה הולך כמו כובע על מטפחת קשורה, וזה ספציפית מגיע עם בסיס, עם קרייזי. הקרייזי יש לו גימור ברונזה כזה, מנצנץ, ואת את הכובעון פלט עצמו. אז אני רוצה לראות לכם דבר ראשון איך לובשים את זה. עכשיו יש כאלה שאומרות לי, מה, שתי שכבות? בואו. אז כאילו בואו, לשמחות, שמים נעלקה ושמים הגילים שלו כאלה נוחות לנו, ואיפור שלו כזה נעים לנו לפעמים בפנים, ובשביל להיות יפים צריך להשקיע. אז קודם כל יש לנו כאן את הבריטון, או גבוה או נמוך, נעשה כזה הקוקו שלי כאן, נעשה גובה אמצע, אוקיי? ככה. הנה. ועל זה יש לנו את ה... איפה זה? עליי. ועל זה יש לנו את הקרייזי שהוא כבר בעצם קשור, אבל לא היה קשור על הצד הזה. אז אנחנו נשים אותו, נכון? הוא היה קשור כאילו ככה, אז אנחנו גם נשים אותו הפעם ככה, אבל בעצם זה לא תמיד מגיע קשור, אז אפשר לפתוח את זה וכל אחת שתקשור איך שהיא אוהבת. סבבי? הנה. אפשר בצד. אז רגע, נניח כאן זה יותר מדי, אז נראה לי אני אשים כאן סיכה. שנייה. הנה. קלטת את השיר שלי נעלי אולסטאר? אני חושבת שהפעם האחרונה שהיה לי נעלי אולסטאר זה שהייתי בכיתה י' א'. ואז היה לי נעלי אולסטאר פצצות. אתם מכירים את האולסטאר? איפה זה? את האולסטאר עם השפיץ? כן, זה הסטייליסטי. בקיצור, אז הנה, תראו זה יפה זה. ככה. לבוש, ועל זה, יש לנו את הדבר המושלם הזה. אתם רואות איך זה הולך? ככה. בעצם אפשר לשים מתחת גם צבע שחור. אתם יכולות איזה צבע שבא לכם, שחור, לבן, בז'. הנה, תראו זה יפה. הנה, וזה קריסטלים. עכשיו, מה מגניב כאן? יש כאן חוט כזה. אוי, רגע, אני אפתח אותו כבר. אז הנה, כמו שאתן רואות, זה הולך בצורה כזאת. אנחנו שמות את הפלט. זה נקרא רדי פלט. ככה. ואז כאן יש לנו את הסרט, אנחנו משחילות את זה לצד השני, בצורה כזו. ואז שקושרים את זה, זה בעצם נצמד על הפפיון. נכון מגניב? לא רואים את זה מתחת. הנה. אנחנו מסדרות איך שאנחנו אוהבות. וזהו, תראו איך יפה. זה עדיין ענק. הנה. וואו. הוא כל כך, כל כך, כל כך יפה. כל כך יפה. אחד היפים, בקיצור, מושלם. אני רוצה לראות לכם את זה מול המראה. הנה, תראו את האחורה. משגע. פשוט משגע. עכשיו יש לי עוד דגם שאני לא אעשה את הסרטון עכשיו, אבל הוא מהמם לא פחות. הדגם הזה זה פודרה. זה פודרה אלים. והוא גם יכול להיות גבוה, גם נמוך. והוא גם לשמחות מהמם, חבל על הזמן. זה הרבה יותר עשיר, כי הוא קריסטלים, והוא נצנוץ פודרה. קיצור מהמם. עכשיו, הדגם הזה יגיע לנו גם בצבע כסף, ושוב פעם, מתחת לכסף אפשר לשים גם כסף, או זהב, או שמנת, או שחור, מה שבא לכם, וגם בצבע מוזהר.